פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת שמות. אנחנו פותחים בסייעתא דשמיא את חומש שמות, החומש שנקרא ספרם של בנים, לאחר שהרמב"ן קורא לספר בראשית ספרם של אבות, מדבר באבות הקדושים ובייסוד עם ישראל, כמו שכותב הרמב"ן כאן בתחילת הפרשה שלנו. הפרשה שנקרא בעזרת השם בשבת זו היא ספרם של בנים, ספרם של שבטי קה שכולם הסתלקו כבר לעולמם, הצאצאים שלהם נמצאים במצרים, ותחילת הגלות. פותחת התורה: ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב איש וביתו באו. והתורה מונה את שמותיהם של השבטים: ראובן, שמעון, לוי ויהודה, יששכר, זבולון ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר. אומרת התורה: ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. כל אחד שקורא את זה מיד שואל את עצמו כמה וכמה שאלות שרבותינו עצמם מאירים. דבר ראשון שואל כאן רש"י, למה התורה מונה שוב פעם את שמות השבטים, לאחר שהתורה כבר מנתה אותם בפרשת ויגש שכולם ירדו למצרים, אז מה טעם לחזור ולמנות אותם? אומר כאן רש"י: אף על פי שמנעם בחייהם בשמותם, חזר ומנעם במיתתן, או כמו התיקון שאני שמביא כאן אחרי מיתתן, להודיע חיבתן שנמשלו לכוכבים, שמוציאן במספר ומכניסן במספר, ובשמותם שנאמר המוציא במספר צבאם לכולם בשם מקרא. אז מתוך החיבה שלהם התורה מונה אותם שהם ירדו למצרים 70 נפש, ואומרת התורה הם יצאו ממצרים ב-60 ריבו, אז מונים אותם בתחילת הגלות ומונים אותם ביציאת מצרים בסופה של גלות 60 ריבו. הלשון שחז"ל כאן בתחילת הפרשה שואלים: למה מופיע וו החיבור? למה כתוב ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה? הרי ידוע הכלל שמופיע גם בחז"ל בפרשת משפטים, כתוב ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. שואלים חז"ל: למה כתוב ואלה? למה יש וו החיבור? אומרים חז"ל: ואלה מוסיף על הראשונים. אם כתוב אלה, פסל את הראשונים. אם כתוב ואלה, מוסיף על הראשונים. הווה אומר, אם כתוב ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, מה אלה מסיני, אף אלה מסיני. אז הוו מוסיף על העניין הקודם. אם כתוב ואלה שמות בני ישראל, זאת אומרת שהתורה כאן מוסיפה על מה שנאמר בפרשה הקודמת, בפרשת ויחי. והשאלה היא מה התוספת שיש ממה שנאמר בפרשת ויחי, מה התוספת לכאן. ישנם כמה וכמה תשובות בדבר. במדרש מופיע מה אלה צדיקים, אף אלה צדיקים. מופיע בבעל הטורים כאן בפרשה: ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, שמות בני ישראל הבאים ראשי תיבות שביה. דהיינו, אף על פי שהיו בשבי, מכל מקום שמות בני ישראל, מכל מקום לא שינו את השם שלהם. כמו שתקרא בשבוע שעבר, כמו שתקרא בפרשת ויגש, שהתורה מונה את השמות שלהם בשמותיהם ראובן, שמעון, לוי ויהודה, הם לא שינו את השם. אותו דבר כאן בפרשת שמות, השם נשאר אותו שם, אף אחד לא שינה את השם שלו, כולם נשמעו בשמות שלהם, ללא כל שינוי, ללא כל שימות בכינויים, כי בדרך כלל כשבן אדם, אם הוא עובר למדינה אחרת, אז גם אם הוא נשאר בשם שלו, אז הוא נותן כינויים לשם שלו. יוסף קוראים לזה ג'ו, יעקב קוראים לזה ג'ק, כל מיני דברים שרבותינו שנהגו לשנות אותם במקומות מסוימים. אומרים חז"ל, האבות הקדושים, השבטים הקדושים, אף אחד לא שינה את השם שלו, וכך כתוב שבזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים. אומרים חז"ל, אחד הדברים שחז"ל מונים בויקרא רבה פרשה ל"ב, שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושם, נשארו אותו דבר. וכך גם כתוב אצל יעקב אבינו, בשעה שהוא חזר מלבן, אומרת התורה, כתוב: ויבוא יעקב שלם, שלם ראשי תיבות, שלא שינה שמו, לשונו, מלבושו, נשאר אותו דבר. למרות שהוא היה אצל לבן, הוא לא שינה שום דבר מהדרך, לא שינה שום דבר מהלבוש, לא שינה שום דבר מהשם. אנחנו היום רוצים לעסוק בכמה נקודות בפרשה בעזרת השם, בכל אחד מהנושאים שנתעכב
נביא את שאלות המפרשים, ובעזרת השם לקראת סיום השיעור נציב את היסוד שבאמצעותו נבאר את כל השאלות של המפרשים ביחד, כדי שנבין על מה הולכת הפרשה. בראש ובראשונה באים כאן המפרשים בתחילת הפרשה ומאירים כמה הערות נפלאות על תחילת הפרשה. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב איש וביתו באו. והתורה מונה את שמות השבטים ומסכמת, ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. כמה וכמה שאלות יש כאן למפרשים בתחילת הפרשה. דבר ראשון, למה יוסף מופיע בנפרד? למה לא כתוב ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, יוסף ובנימין, דן ונפתלי, גד ואשר? אם אתה רוצה למנות את השבטים, תכניס גם את יוסף בתוכם. למה אתה מבודד את יוסף וכותב אותו בנפרד, ויוסף היה במצרים? דבר נוסף ששואלים, אף על פי שרשי כותב להודיע צדקתו של יוסף, אף על פי שהוא יוסף הרואה את צאן אביו, הוא יוסף שהיה במצרים ונעשה מלך ועומד בצדקו. אבל מה, מדוע הפרידו את יוסף בנפרד, מדוע שמו אותו בפני עצמו? שאלה נוספת שראיתי שמאירים פה, למה כתוב בשעה שיעקב אינו הגיע למצרים, אומרת התורה, באלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, את יעקב? למה לא כתוב עם יעקב? התרגום מתרגם, ואלה שמות בני ישראל דעלו למצרים עם יעקב. למה אתה כותב את יעקב? למרות שתמצא בתורה עוד פעם שכתוב את, כשהולכים עם מישהו, זה מופיע בשעה שלוט הלך עם אברהם, כתוב וגם ללוט ההולך את אברהם, גם שם כתוב את, אבל בדרך כלל בכל מקום שכתוב שהולך עם מישהו מופיע המילה עם. למשל כתוב וילך עם שרי בלק, סלים שרי מואב, לא כתוב וילך את שרי מואב, כתוב עם. אז למה כאן התורה משנה וכותבת ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה את יעקב? הערה נוספת שראיתי שמאירים, התורה כותבת בהווה, ואלה שמות בני ישראל הבאים, משמע שהם עכשיו באים. בהמשך אומרת התורה איש וביתו באו, משמע שזה כבר היה מזמן. התורה אומרת בהווה, ואחרי זה התורה כותבת שזה היה בעבר. שאלה נוספת שראיתי שמאירים, ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70 נפש. התורה חוזרת על אותו מילה פעמיים, נפש ונפש. תכתוב כמו שאתה כותב פרשת ויגש, כל אלה שהגיעו למצרימה, אומרת התורה כל הנפש שבאו מצרימה 70. למה אתה צריך להגיד פעמיים ויהי כל נפש יוצא ירך יעקב 70? למה אתה כותב נפש? כבר כתבת לפני זה שהם היו. אם אתה רוצה להגיד שהם היו מאוחדים והיו אחד, אתה יכול לכתוב אותו מילה, נפש, למה לכתוב את זה פעמיים? זה הערות שמאירים רבותינו כאן בתחילת הפרשה, ונראה חלק מהם בעזרת השם ניישב לקראת סיום השיעור. אומרת התורה, ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. מביא כאן רשי את דברי הגמרא במסכת סוטה, אומרת הגמרא מחלוקת רב ושמואל. האם חדש פירוש הדבר חדש ממש, או חדש הוא זה מלך שהתחדשו גזרותיו? מחלוקת בחזל רב או שמואל, אני צריך לדעת מה נפקמינה, מה אכפת לנו אם הוא חדש או שנתחדשו גזרותיו. רבותינו לומדים עם כאן כמה וכמה הלכות, זה לא נושא, השיעור שלנו לא נושא הלכתי, אבל הייתי במפורשים במסכת עירובין, לומדים מכאן הלכות. למשל, התורה חיים לומד מכאן הלכה, שבן אדם מוכר למישהו בית ואומר לו שהבית הזה הוא בית חדש, בעוד שהבן אדם רק שיפץ את הבית מאחל ועד קלה, החליף משקופים, החליף מעריכים, החליף רצפות, החליף מטבח, עשה רמונט כללי, האם אפשר לקרוא לזה חדש או לא? הוא בא למישהו אומר אני מוכר לך דירה חדשה, אחרי זה בא מישהו אומר לו זה בכלל לא חדש, הבניין הזה כבר עומד 35 שנה, הווילה הזאת, רק הוא שיפץ אותה מאחל ועד קלה, זה נראה חדש אבל זה לא חדש. מה? מה עורר את הספק, שזה מלך חדש? זה נפקמין, מה שכתוב חדש, האם הכוונה חדש זה חדש ממש, או שחדש לא, זה ישן, רק, מה אתה שואל מה נפקמין אל ההלכה? מחלוקת תנאים, כשהתורה כותבת חדש, אם היא קוראת גם על מלך ששינה את הצורה שלו, הוא שינה את הגזרות שלו, לא, שהוא צריך להיות חדש ממש. אז אני לא יודע להגיד לך מה הנפקמינה לעניין עצמו, מה זה נפקמינה. רק הלכה לומדים מזה. ראיתי שלושה מפרשים שלומדים מזה סוגיות הלכתיות. התורה חיים לומד מזה אחד ששיפץ וילה. כך הוא לומד. שיפץ וילה ואומר לו, אני נותן לך חדש,
והתברר שזה לא חדש, כי היסודות לא השתנו, רק המסביב השתנה, אז הוא אומר שהוא יכול לבטל את המקח, כי זה לא חדש. אז הוא אומר שזה תלוי ברב שמואל, אם חדש פירוש הדבר חדש ממש, או אם ישן ושיפץ אותו, זה גם כן חדש. הבן יהוידע לומד מזה הלכה אחרת, בשעה שיוצאים למלחמת הרשות כתוב, מי שבנה בית חדש ילך וישוב לביתו. אז אם השאלה בית חדש זה גם מי שעשה שיפוץ ילך וישוב לביתו. יש ראיתי שמביאים מכאן נפקמינה, אם אחד שיפץ בית ישן, אם מברך על זה שהחיינו או לא. בכל אופן, סוגיות הלכתיות שלומדים עם מחלוקת רב ושמואל, בין חדש או לא חדש, זה מה שכתוב כאן במפורשים. טוב, אומרים חז"ל, למאן דאמר שזה לא היה מלך חדש, אלא זה אותו פרעה ששינה גזרותיו, כתוב במדרש בפרשה א' או ט', אומרים חז"ל, פרעה בהתחלה לא רצה לגזור על עם ישראל גזירות. הוא לא רצה, העם דרש שינוי, העם דרש שיעשו שינויים ויבואו מלחמה כנגד היהודים, יבואו איתם, יגזרו עליהם גזרות, ופרעה לא רצה. אמרו המצרים לפרעה, בוא ונזדווג לאומה זו, בוא נעשה להם צרות. אמר להם, שותים אתם, עד עכשיו משלהם אנו אוכלים, ואיך נזדווג להם? עד היום בזכותם אנחנו אוכלים, אלמלא הם לא היה לנו אוכל, יוסף דאג לנו לאוכל. הוא זה שהביא את הפתרון של החלום, ובזכותו זכינו שהיה לנו אוכל. עד עכשיו אתם באים להזדווג להם? עד עכשיו אנחנו אוכלים בזכותם. ולא שמע עליהם, הם דרשו צדק חברתי, הוא לא שמע אליהם, הדיחו אותו מהשלטון שלו. כמה חודשים, אומר המדרש, 3 חודשים הוא ישב בבית. בחלוף 3 חודשים אמר להם, כל מה שאתם רוצים הרי נעמכם. והושיבו אותו, לפיכך כתיב, והיה כמלך חדש על מצרים. טוב, מה רוצה המלך החדש? הוא פונה אל העם שלו ואומר, הבה נתחכמה, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו, הבה נתחכמה לו, פן ירבה והיה כי תקרנה מלחמה ונוסף גם הוא על שוננו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם, ויבן הרי מסכנות לפרעה את פתום ואת רמסס. פרעה בא ואומר לעם שלו, עם בני ישראל רב ועצום ממנו. אז מה הוא רוצה? בוא נעשה משהו בחוכמה כדי לדאוג שהעם הזה לא יתרבה. למה? אם יהיה מלחמה, הם יצטרפו אל השונאים שלנו, ילחמו בנו, ומי יודע מה יהיה, ינצחו אותנו. כך אומר פרעה. רבותינו במדרש, מופיע בויקרא רבה פרשה כ"ז, מופיע במדרש שוחר טוב בתהילים במזמור ב', אומרים חז"ל, כל אחד מהגויים חושב שהוא יותר חכם מזה שקודמו. קין הרג את הבל. למה הוא הרג את הבל? הוא רצה שלטון יחיד בעולם. מה הוא צריך? שחלק את המטלטלין עם הקרקעות. הוא יהרוג את הבל והוא נשאר בעל הבית יחיד בעולם. אמר עשיו, קין שוטה היה, אין לו שכל. למה? הוא חשב שאם הוא יהרוג את הבל הוא יהיה בעל הבית יחיד בעולם. מה יצא לו מזה? הגיע אבא שלו, בחלוף 130 שנה, נולד אח נוסף, הוא שמו שט, הוא חשב שהוא יהיה בעל הבית יחיד בעולם, פתאום הוא קיבל אח, אז הוא כבר לא בעל הבית יחיד בעולם. אמר עשיו, אני לא עושה ככה, אני אחכה עד שאבא שלי ימות, יעברו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי, אז כבר אין אחים, אני אהיה בעל הבית יחיד בעולם. נו, זה היה הרעיון של עשיו. פרעה אמר, אני לא נופל בטיפשות של עשיו. עשיו חיכה עד שאבא שלו ימות, ואז הוא ילך להרוג את יעקב. בינתיים ליעקב נולדו 12 ילדים, מהילדים האלה כבר יש נכדים, אז גמרנו, מה זה יעזור שתהרוג אותו? כבר ברוך השם יש משפחה גדולה חוץ ממנו. אמר פרעה, קנינו דקיקין, כשהם ילדים קטנים, אני זורק אותם למים. אני זורק אותם למים, אז אם אלה לא יתפתחו. זה הרעיון של פרעה. אומר הומון, איזה טיפש היה פרעה. הוא זרק רק את הזכרים ליאור, בינתיים נותרו נקבות. כל נקבה שתתחתן עם מצרי, הילדים נחשבים יהודים. איזה מין פתרון זה, לזרוק רק את הזכרים? אני הולך ליזום חוכמה יותר גדולה. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אני אשמיד את כולם. נו, כל אחד, אומר המדרש, נבנה על הצרות שהקודם רצה לעשות. הוא בודק מה הוא לא טוב, והוא מנסה עד שמגיעים לגוג ומגוג, וגוג ומגוג אומר, אני אצא למלחמה, והקדוש ברוך אומר, מלחמה כנגדי אתה עורך, אני אערוך מלחמה. בא אלשיך הקדוש כאן בתחילת הפרשה, בהתחלה הוא בונה יסוד נפלא שכבר דיברנו עליו בעבר, מי שירצה משנים עברו, הרחבנו מאוד בעניין של ירידת מצרים, אבל אלשיך בקטע השני שלו מציב
חמש, שש שאלות נפלאות בתחילת הפרשה. דבר ראשון הוא שואל, התורה כותבת, ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. משמע מהפסוק הזה, שאם הוא היה יודע מי זה יוסף, הוא לא היה עושה את כל הצרות. כך כתוב, ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. משמע, שאם הוא היה יודע מי היוסף, הוא לא היה עושה את זה. אומר, זה הרי לכאורה לא מובן. הרי בגזרת ברית בין הבתרים, נגזרה גזרה, ידוע תדע כי גר אזרחה בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. אז מה זה משנה לך, ידע את יוסף, לא ידע את יוסף. זה הכל בא מגזרת ברית בין הבתרים. למה נפקמינה, הוא אומר, זכר את יוסף או לא זכר את יוסף? נגזרה גזרה, גזרה חוכמתו, שעם ישראל יהיה במצרים 400 שנה. אז מה זה משנה אם ידע את יוסף או לא? דבר נוסף, הוא שואל, למה הוא כל הזמן מדבר ביחיד? הוא מדבר על ישראל, רב ועצום ממנו, הוא לא כותב רבים ועצומים. הבה נתחכמה במקום להם, הבה נתחכמה לו. אף על פי שרשי מבאר מה שהגמרא אומרת, נתחכמה לו, הכוונה למושיען של ישראל, לקדוש ברוך הוא. אמרו המצרים, הדבר היחיד שהקדוש ברוך הוא לא יכול להניש אותנו במידה כנגד מידה, זה רק במים. היות והוא נשבע שהוא לא יביא יותר מבול לעולם, אז אם אנחנו נזרוק אותם למים, מבול הוא לא יכול להביא. אומר את הגמרא, אבל הם לא ידעו שמבול הקדוש ברוך הוא לא מביא, אבל צונמי הוא יכול להביא. הוא לא צריך להביא מבול, אפשר להביא מים מבחוץ ולשפוך עליהם מבפנים, לא צריך לרדת מהשמיים. הם גם לא ידעו שאומנם הקדוש ברוך הוא לא יביא מבול, אבל להביא אותם למבול אין לו בעיה. להביא אותם לים סובי שיכנסו בפנים אין שום בעיה. בכל אופן, הבה נתחכמה לו. שואל האלשך, למה הכל כתוב ביחיד? דבר נוסף, הוא שואל, הוא אומר להם שהוא פחד פן ירבה וכן יפרוץ. אבל הוא כבר פותח בהתחלה, מה הוא אומר? אני פחד שעם ישראל פן ירבה וכן יפרוץ. אבל לפני זה הוא אומר, ויאמר אל עמו, הנה עם בני ישראל רב ועצום ממנו. הוא כבר אומר שהם עצום, אז מה אתה פחד שפן ירבה? כבר קודם כתוב שהם יתרבו. שאלה נוספת שהוא שואל, הבה נתחכמה לו, מה החוכמה הגדולה? בוא נעשה משהו בתחכום. מה החוכמה? פן ירבה ונוסף גם הוא על שוננו. שואל האלשך הקדוש, ואם לא יהיה שוננו? אתה לא מפחד. אם הבעיה שלך היא בעיה דמוגרפית, שהם מתרבים יותר מדי, אז מה זה משנה פן תקרה מלחמה או לא תקרה מלחמה? תפחד מזה שהם מתרבים באופן טבעי, זה גם מהווה פחד. הפחד העיקרי פן תקרן המלחמה. מה אתה פחד רק ממלחמה? שאלה נוספת שהוא שואל, פרו מבקש לנהוג בתחכום. הבה נתחכמה, מה החוכמה הגדולה? הוא אומר פרו, בוא נשים עליהם שרי מיסים, למען ענותו בסבלותם. ואי ונראה מסכנות לפרו ואת פיתו ואת רמסס. איזה מין חוכמה יש כאן? אנחנו נמנה שרי מיסים, בזה יש חוכמה? איפה החוכמה הגדולה במינוי מיסים? העלאת מיסים זה הדבר הכי פרימיטיבי שיכול להיות. כל שר אוצר שחסר לו כמה לירות באוצר, מיד מעלה מיסים, מע"מ מעלה באחוז, מעלה בשתי אחוז. זה הדבר הכי קל לבוא ולסחוף כסף ממישהו. הבה נתחכמה, בוא נעשה דבר של חוכמה. מה הדבר של חוכמה? לקחת ולמנות שרי מיסים. איזה מין חוכמה מונחת כאן? אלה מצבור השאלות ששואל האלשך הקדוש בקטע השני בפרשה. אנחנו אמנם כבר פחות משלושה חודשים לפני פסח, וכל אחד כדאי לו שכבר יוציא את ההגדה של פסח ויתחיל ללמוד אותה, כי אם לא מתכוננים, אז ודאי ראיתי כבר רופאים מצות ברוך השם, הכל כבר מוכן כבר לפסח, אז כדאי להוציא כבר את ההגדה של פסח, אמנם יש פירורים, צריך להיזהר שזה לא ייפול איפה שיש חמץ, אבל כדאי מי שרוצה קצת ללמוד את ההגדה של פסח, כדאי שיוציא את זה עכשיו. בהגדה של פסח אנחנו מזכירים קטע שמופיע במקרא ביקורים, בפרשת כי תבוא. בשעה שאדם מביא ביקורים, אומר האדם שמביא את הביקורים, הוא אומר מקרא הודיה לקדוש ברוך הוא על כך שנתן לו אפשרות לגדל פירות בארץ ישראל, וברוך השם יש לו פירות, הפירות הבשילו, יש לו ביקורים, והוא רוצה להודות על הביקורים. מה הוא אומר? וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב, ויראו אותנו המצרים ויענונו, ויתנו עלינו עבודה קשה. יש מישהו שלא מבין את הפסוק הזה? פשוט קל מאוד להסביר אותו. המצרים עשו עלינו עינויים, ונתנו לנו עבודה קשה. מאוד פשוט, איזה עבודה קשה? אז תקראו בפרשה, איזה עבודה קשה.
עשו לנו עינויים, לא חסר ביאורים למה זה עינויים. בעל ההגדה החליט שהוא רוצה להסביר לנו מה הפירוש של הפסוק. ויראו אותנו המצרים, כמו שנאמר, אולי אתה לא יודע מה זה ויראו אותנו המצרים, אז אני אסביר לך, אומר בעל ההגדה. כמו שנאמר, הבה נתחכמה לו, פן ירבה, והיה כי תקרן המלחמה, ונוסף גם הוא על שוננו. אם אתה לא יודע מה פירוש הדבר, ויראו אותנו המצרים, אני אסביר לך. ויראו אותנו המצרים, פירוש הדבר, שהמצרים התחכמו למנות צרי מיסים. איפה יש פה ויראו אותנו המצרים? בזה שאלו את המיסים, זה נקרא ויראו אותנו המצרים? שואל ההדר זקנים לבעלי התוספות. הרי זה שמענים אותם בעינויים, ומעבידים אותם בעבודת פרך, זה הרבה יותר מאשר שרי מיסים. מה כתוב בפסוק עצמו? ויראו אותנו המצרים ויענונו, מה ההמשך של הפסוק? ויתנו עלינו עבודה קשה. זה הרבה יותר מאשר וישימו עליו שרי מיסים. העבודה הקשה היא הרבה יותר. מה מחפש? מה היה קשה לבעל ההגדה? שהוא שואל, ויראו אותנו המצרים, אז אני אסביר לך מה זה, אולי אתה לא מבין. אתה יודע מה זה ויראו אותנו המצרים? וישימו עליו שרי מיסים, זה ויראו אותנו המצרים. מה זה קשור? תקרא את המשכו של הפסוק, הרבה יותר פשוט. ויראו אותנו המצרים, ויתנו עלינו עבודה קשה. אומר בעל הגדה, לא, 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 אתה לא מבין. ויראו אותנו המצרים, זה לא הפשט כמו שאתה חושב, בהמשך של הפסוק, ויתנו עלינו עבודה קשה. ויראו אותנו המצרים, וישימו שרי מיסים. זה היה ויראו אותנו המצרים. מה זה קשור? העבודה קשה היא הרבה יותר מאשר שרי מיסים. כך שואל הדר זקנים לבעלי התוספות. בספר נחלס דוד שואל בדרשות בדוד שאלה נוספת. איזה התחכמות הייתה כאן באותם מינוי של שרי מיסים? השאלה היותר קשה ששואל בעל הכלי חמדו, שאלה שהוא שמע מפי החכם השלם החסיד המקובל רבי שלמה אלקבץ, כתוב בפסוק ויראו אותנו המצרים ויענונו. שאל אותו למה כתוב ויראו אותנו המצרים ולא כתוב ויראו לנו המצרים. מה זה ויראו אותנו המצרים? מעניין שהשאלה הזאת כתובה שם בשם רבי שלמה אלקבץ, והשאלה הזאת כתובה בהדר זקנים לבעלי התוספות. כאן בפרשה שואל הדר זקנים, למה שם נאמר ויראו אותנו המצרים ולא נאמר ויראו לנו המצרים? טוב, לאחר סדרת השאלות הזו נוכל ללכת לנושא נוסף, ובעזר השם שם להציב כמה שאלות, ולאחר מכן להגיע ליישוב הדברים. אומרת התורה, וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. בשנים עברו כבר דיברנו על כך, שהתורה כאן לא מספרת מי האבא של משה. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. לא מי האבא, לא מי האמא. בשבוע הבא בפרשת ויירו, שם התורה כותבת שהאבא של משה רבנו זה אמרום, והאמא שלו זה יוכבד. כאן זה אנשים עלומים. וילך איש מבית לוי ויקח את בת לוי. אז כמדומני, לפני שנתיים נתנו שיעור שלם, למה משה רבינו אין לו הורים? למה לא כתוב? וילך אמרם, ויקח את יוכבד, ויוולד משה, תכתוב את התולדות שלו, למה זה נדחה לשבוע הבא? אז המהר"ל דן בזה בהרחבה גדולה, והוא אומר יסוד נפלא, משה רבינו היה צריך להיוולד בשבט לוי, וזה לא משנה מי ההורים שלו. לא ההורים שלו זה הנושא, למרות שבשבוע הבא מתעסקים עם ההורים. השיחה שלמה, אני לא רוצה להיכנס לדברים שכבר דיברנו עליהם. משה רבינו נולד, וההורים שלו שמים אותו בחלוף 3 חודשים ביאור. מרים משגיחה עליו ומתייצבת מרחוק, ובתיה בת פרעה באה לרחוץ על היאור. היא רואה את משה ולוקחת אותו. חז"ל אומרים, למאן דאמר שהלכה לרחוץ מגילולי בית אביה, או שהיה לה צרעת, היא רק נגעה בתיבה, כבר נרפאה מהצרעת שלה, והיא לוקחת אותו הביתה ומגדלת אותו. כמה שנים היא גידלה אותו? יש מחלוקת בחז"ל מתי יצא משה מבית פרעה. דעה אחת במדרש הוא היה בן 20 שנה, לדעה שנייה הוא היה בן 40 שנה. אף על פי שברמב"ן כאן תמצאו מספר אחר, אבל זה מה שכתוב בחז"ל. בן 20 או 40, שתי דעות בחז"ל. הוא יוצא לראות בשלום אחיו, ויהי בימים ההם ויגדל משה. חז"ל אומרים שהוא גדל שלא כדרך הטבע. הוא ינק מאמו 24 חודש, אומרים חז"ל, ויצא לראות באחיו שלא כדרך הטבע, הגדילה שלו הייתה מיוחדת מאוד. אומרת התורה, ויצא אל אחיו וירא בסבלותם. הוא יצא אל האחים שלו וראו אותם סובלים, וחז"ל במדרש אומרים שהוא הלך לאנשים והסידר להם את המסעות על הכתף, אנשים שהיה להם פצעים, הוא חבש להם את הפצעים,
הוא ראה אותם סובלים, הוא בכה איתם ביחד, ואמר להם, חבל לי עליכם, מי ייתן מותי תחתיכם, שאין לך מכה קשה ממלאכת עתית, והיה נותן כתפיו ומסייע לכל אחד ואחד, אומרים חז"ל במדרש. במקום אחד, אומרים נתן עיניו וליבו, ראה מסוי של אדם זקן, נמצא על אדם צעיר, מסוי של אדם צעיר על אדם זקן, הוא ראה את הצרות של כולם, נסע איתם בעול, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה עזבת את המקום שלך, את הארמון של פרעה, ובאת לראות בסבלם של אחיך, אני אעזוב עליונים ותחתונים ואדבר עמך. הדאוד הכתיב, וירא השם כי שר לראות. ראה הקדוש ברוך הוא ששר מעסקיו, לראות בסבלותם, לפיכך הקדוש ברוך הוא נגלה אליו מתוך הסנה. באה התורה ומספרת לנו כאן שלושה סיפורים ברצף. אומרת התורה, ויצא אל אחיו וירא בסבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. משה רבינו יוצא ורואה איש מצרי מכה איש עברי. ויפן כה וכה וירא כי אין איש ויך את המצרי ויתמנהו בכל. הוא מסתובב כה וכה, חז"ל אומרים שהוא הסתכל לאורך כל הדרות לראות אם לא יצא ממנו משהו, וראה שלא עתיד לצאת ממנו שום דבר, אף אחד לא עתיד להתגייר ממנו, אז הוא הרג אותו באמצעות שם. כך כתוב בחז"ל, אמר שם והרג אותו. הרג אותו וטמן אותו בכל. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עברים ניצים, ויאמר לרשע, למה תכה רעך? אומר לרשע, למה תכה רעך? ויאמר, מי שמך לאיש שר ושופט עלינו? הלהורגני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי, וירא משה ויאמר, אכן הודע הדבר. אומר כאן רשי, הלהורגני אתה אומר, מכאן אנו למדים שהרגו בשם המפורש. משה רבינו הרג אותו בשם המפורש, ואומר לו, אותו רשע, גם אותי אתה הולך להרוג בשם המפורש? הולך אותו בן אדם ומלשין אותו לפרוי. מלשין אותו לפרוי, אומר משה, אכן הודע הדבר. עכשיו אני מבין מה חטאו ישראל יותר מכל 70 אומות, להיות נרדים בעבודת פרך. למה? אני רואה שיש בהם דלתורים, יש בהם מלשינים, שהולכים להלשין אותי לפרו. פרו לא מרחם על מוישה רבינו, למרות שגדל אצלו בבית, מנסה להוציא אותו להורג, נעשה למוישה רבינו נס, והוא בורח למדיין. הוא מגיע למדיין, אומרת התורה, ולכהן מדיין שבע בנות, ותבונה ותדלנה ותמלנה את הרהטים להשקות את צאן אביהן. הבנות האלה באות לבאר, הן שואבות מים מהבאר, והיות ויתרו התגייר, אז הרועים במקום התנכלו אליהם, הם שאבו את המים ושמו את המים בתוך הרהטים, בתוך השיקתות, כדי שהצאן יוכל לשתות, הצאן לא יכול לשתות מהבאר. הן שואבות מהבאר, שופחות לשיקתות של המים, כדי שהצאן יוכל לשתות. מגיעים הרועים ומגרשים אותם. משה רבינו עומד מן הצד, רואה תופעה מוזרה. דבר ראשון, אין תופעה כזאת שבנות רואות. חז"ל אומרים, רק במקום שאין בנים היו בנות רואות. רחל אמנו הייתה רואה צאן, כי ללבן לא היו בנים זכרים. יתרו שלח את הבנות שלו, כי לא בנים זכרים. אומרים חז"ל, משה נכנס לבית של יתרו, נולדו לו זכרים, יעקב נכנס לבית של לבן, נולדו לו זכרים. עד אז הבנות היו רואות. הולכים הרועים במדיין, מזורקים את הבנות, משתמשים במים שהבנות שאבו, הבנות של יתרו שאבו מים, מילאו את השיקתות, הרועים משתמשים במים האלה, אחרי שהם גמרו להשקות את הצאן, הם לוקחים את הבנות של יתרו וזורקים אותם לתוך הבאר. משה רבינו עומד מן הצד, בעצם נמצא כאן במרכז של מאבק, בנות יתרו מול הרועים, אחת אחת מושלכות הבנות לתוך המים. לפני זה עוד מנסים הרועים לתקוף את הבנות. אומרים חז"ל במדרש, זה מה שכתוב. כתוב כאן בפסוק, ויקם משה ויושיען ויש כצונם. אומרים חז"ל ויושיען, משמע שהם רצו לתקוף אותם, שנאמר צעקה הנערה ואין מושיע לה, נאמר שם ואין מושיע לה, וכאן כתוב היושיען, משמע לא כתוב ויצילם, כתוב היושיען, משמע שגם רצו לתקוף את הבנות. משה רבינו גם מציל אותם מזה, מוציא אותם מהמים, שנאמר וגם דלו דלה לנו, גם אותנו הוציא המים וגם את הצאן ישקע, והולך ומשקה את הצאן. הבנות חוזרות מהר מדי הביתה, שואל אותם יתרו, מדוע מיהרתם בו היום? בדרך כלל אתם באות מאוחר, כי הרועים לא נותנים לכם לשאוב מים, מה קרה? חזרתם מוקדם?
איש מצרי הצילנו מיד הרועים, וגם דלו דלה לנו, אל תשאל, רצו לתקוף אותנו, זה מצרי אחד, בגדי אסיר מצרי, הציל אותנו, דלה לנו את הצון, השקע את הצון, חזרנו מוקדם, אומר להם יתרו, נו, אז למה לא קראתם לו? קירן לאיש ויוכל לחם. אומרים חזל, אולי ייקח אחד מכם, אולי יתחתן עם אחת מכם, נו, כדאי לקרוא לו. משה שמע איש מצרי. אתה שואל שאלה טובה מאוד, בגלל שכתוב בחז"ל, כיוון שמשה לא מיכה, הוא לא מיכה על זה שאמרו לו איש מצרי, לכן הוא לא זכה להיקבר בארץ ישראל. כך כתוב, לא שהוא לא זכה, הוא לא זכה שעצמותיו נכנסו לקבורה. יוסף אמר, בשעה שהוא אמר, כי גנוב גונבתי מארץ העבריים. הוא אמר, מארץ העבריים כתוב, לכן הוא זכה לקבורה בארץ ישראל. משה, היות ואמרו איש מצרי, והוא לא הגיב, השאלה איך הוא שמע, איך הוא יכל להגיב, זו שאלה שהמפרשים דנים על זה במדרש. טוב, בכל אופן, אלה הדברים. אני רוצה רק לעמוד על נקודה אחת, זה שוב נושא שעסקנו בו, אני לא רוצה להרחיב בו, רק לומר נקודה. בשלושת האירועים שהתורה מדברת על מוישה רבינו, שלושה אירועים שכאן התורה עוסקת במשה, שלושה אירועים שעוסקים במכות. איפה שמשה רבינו מגיע, יש מכות. ביום הראשון הוא יוצא, הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי. ביום השני שהוא יוצא, הוא רואה איש עברי מכה איש עברי. ביום השלישי שהוא יוצא, הוא רואה גויים מכים גויות. תופעה מעניינת מאוד, שהסבא מכלם מרחיב בה, ולפני כמה שנים עסקנו בזה בהרחבה גדולה. אני רק רוצה לתת תוספת לדברים שראיתי בספרי המפרשים, ומכאן להגיע לנושא נוסף. רבי יצחק קארו היה דודו של אבס יוסף, יש לו ספר שנקרא תולדות יצחק. הוא שואל למה התורה מביאה שלוש דוגמאות? מה הם שלושת הדוגמאות האלה שהתורה מביאה? כותב רבי יצחק קארו, משה היה דיין בטבע ובעל משפט. לא די המצרי שהיכה לישראל שהרגו, אלא גם ישראל עם ישראל שהיו מריבים. אמר לרשע, למה תכה רעך? ולא די אלו שהם בני ישראל, אבל להיות עם ששני כיתות גויים רבים ביניהם. משה היה רב בעיניו העוול שעושה זה לזה, והיה כמשה ויושיעם. כותב כאן רבי יצחק קארו, דודו של אבס יוסף, שהתורה כותבת לך שלושה דוגמאות, אחד, שניים ביהודים ואחד בגוי. בא בעל צרור אמור לרבי אברהם סבא וכותב, ולמה כתבה התורה שלוש דוגמאות? שלושת הדוגמאות כדי ליצור חזקה במעשיו של משה. כי בתלת הזימנה הווה חזוקה. יש כאן חזוקה. מה החזוקה? כותב בעל הצרור אמור. לזה סיפר בכאן עניין בנות מדיין שאושיען מיד הרועים, וגם שמח לזה לכאן, לפי שלא נאמר שמה שעשה היה בשביל קנאת אחיו, שהיה איש מצרי, מכה איש עברי, אבל אם היה מעם אחר לא היה מצילו. הייתי אומר שמה שמשה רבינו התערב פעמיים במכות, זה רק בגלל שמדובר שיהודים קיבלו מכות. אבל מה קורה אם גויים מקבלים מכות? שם משה רבינו אומר, אני אחראי על הגויים, עד הרבה שילחו מכות אחד עם השני. מה זה צריך לעניין אותי? אומר בעל הצרור אמור, לא, כי טבע האמת יחייבהו. האמת טובעת שמשה רבינו התערב גם אצל בנות מדיין, אף על פי שהיו מעם אחר ולא היה מצילו. כותב בעל הצרור אמור, לא, והעד בבנות מדיין שהיו מעם אחר, לפי שראה שהגזל שהיו עושים להם, ויושיען ויש כצונם. אלה דבריו של בעל הצרור אמור. הרמב״ם בהלכות סנהדרין, בפרק ב' הלכה ז', כותב הרמב״ם, כאשר דיין צריך להיות, כמו שכתוב בתורה, אנשי חיל. מה זה אנשי חיל? שיהיה להם לב אמיץ להציל עשוק מיד עושקו. אדם שהוא רוצה להיות איש סנהדרין, צריך להיות לו בטבע להציל עשוק מיד עושקו. כמו שנאמר, כותב הרמב״ם, ויקה משה ויושיעם. הרמב״ם במוירה נבוכים, בחלק ב' פרק מ"ה, כותב הרמב״ם, תחילת מדרגת הנבואה שילווה לאיש עזר אלוקי, שיניעהו ויזרזהו למעשה טוב כהצלת קהל חשוב מקהל רעים. ודע
שכמו זה הכוח לא נבדל ממשה רבינו מהת השיגו לגדר האנשים, ולזה התעורר להרוג את המצרי ולמנוע הרשע משני הניצים, כאשר ראה מאומה מן העוול, לא משל בעצמו מהסירו ולא יכול לסובלו, כמו שנאמר ויקה משה ויושיעם. כותב הרמב״ם, אתה רוצה לדעת מה זה מוישה רבינו? הוא שנה עוולה, כשורה עוולה משה רבינו התערב. במדרש במחילתו בפרשס בשלח, אומרים חז"ל, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מסרת את נפשך על הדינים, אני אתן לך דינים. היות ואתה מוסר את הנפש שלך לדון דין אמת ולהציל עשוק מיד עושקו, הדינים הם שלך. שנאמר, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. לא כתוב תיתנו לכם, כתוב תיתן לך בכל שעריך. מה זה לך? אתה מסרת נפש על הדינים, לכן הדינים הם שלך. משה רבינו ניגש לסנה, לאחר שיתרו נותן לו לראות את הצון, ומשה רבינו מסתובב עם הצון בגיל 80, אחר שהוא ניסה לציפורה, והוא מסתובב עם, עם הצון והוא מגיע לסנה. אני מדלה קטע כי אנחנו רוצים להגיע אל הקטע המרכזי. משה רבינו מגיע אל הסנה והוא רואה דבר שהוא לא מבין אותו. הוא רואה סנה בוער באש והסנה איננו אוכל. אין דבר כזה שאש לא אוכלת. אש חייבת לאכול, אם אין לה מה לאכול, היא קובעה, אין לה יכולת להמשיך. אז או שהיא אוכלת שמן, או שהיא אוכלת דלק, או שהיא אוכלת חלב, או שהיא אוכלת עצים, היא חייבת לאכול. משה רבינו רואה שיח מלבלב, קוצני מלבלב, ולא נשרף. הסנה בוער, והוא לא נשרף, העצים ממשיכים להיות ירוקים. השיח הוא שיח קוצני, חז"ל אומרים שהשיח הקוצני הזה הוא בצורה כזאת שאפשר להכניס את היד פנימה ואי אפשר להוציא, מעין מה שיש היום בחניונים, שיש לך שיניים, כשאתה יורד לחניון אז זה יורד, אבל אם אתה רוצה לצאת זה חותך לך את הגלגלים. זה מה שהיה השיח הקוצני הזה, אפשר להכניס את היד אי אפשר להוציא, כיוון שבחוץ יש חוד של מחטים שנמצאים כלפי פנימה, מי שמנסה להוציא את היד הוא נתקר. כל ציפור, אומר המדרש, שנכנסת בפנים איננה יכולה לצאת. הרעיון של זה, מה שחז"ל אומרים במדרש, ככה זה יציאת מצרים. נכנסו למצרים בכבוד גדול, פרעה מקבל אותם, שולחים להם עגלות, להכניס את היד אין בעיה, לצאת משם כבר אי אפשר. רבותינו אומרים שמצרים מתחילה במם פתוחה ומסתיימת במם סתומה. אפשר להיכנס למם פתוחה, אבל אחרי שאתה בפנים אתה כבר במם סתומה. לכן זה מתחיל במם פתוחה ומסתיים במם סתומה, זה היסוד של מצרים. אתה נכנס למלכודת, לא יכול לצאת. שם משה רבינו נמצא, שם הוא יושב, הוא מסתכל בסנה ורואה אש בוערת ואיננה נאכלת. הקדוש ברוך הוא נגלה אליו פעם ראשונה, חז"ל אומרים שבתחילה בא מלאך, ולאחר שבא מלאך הקדוש ברוך הוא נגלה אליו ואומר לו פסוק, ויאמר אנוכי אלוקי אביך, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. הקדוש ברוך הוא מגלה לו, וחז"ל אומרים שבתחילה הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בקולו של אביו, כך כתוב במדרש. הוא נגלה אליו בקולו של אביו כדי שהוא לא ידע, שלא ייבהל מהמחזה, הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בקולו של אביו. צריך להבין מה זה, אבל זה מה שכתוב במדרש. טירון היה משה בנבואה, לשון חז"ל במדרש, הוא היה חדש. הקדוש ברוך הוא נגלה אליו בקולו של אביו ואמר לו אלוקי אביך. כותב החזקוני שהקדוש ברוך הוא כאן בישר לו שאביו נפטר, בזה שהוא פתח ואמר לו ויאמר אנוכי אלוקי אביך. במילים האלה אמר לו הקדוש ברוך הוא, אביך כבר אינו בין החיים. למה? היות ומוישה רבינו לא יודע מה נעשה במצרים, היות והוא נמצא במדיין, הוא לא יודע מה קורה אצל אבא שלו. כשהוא עזב את הבית, אבא שלו היה גדול הדור. אבא שלו חי, אבא שלו לא חי. הקדוש ברוך הוא לא קורא את שמו על צדיקים בחייהם, רק על יצחק אבינו כתוב בחז"ל. היות והוא היה עיוור, אז הוא קרא שמו בחייו. כאן הקדוש ברוך הוא אלוקי אביך, ללמדך שהוא כבר לא בין החיים. הוא לא בין החיים, כאן משה רבנו קיבל את הבשורה. שואל החזקוני, למה הוא הודיע לו את זה? אומר החזקוני, פשוט מאוד. אם הוא לא היה אומר לו שאבא שלו נפטר, אז משה רבינו לא היה רוצה ללכת. הרי משה רבינו לא רצה ללכת כשהוא שמע שאח שלו מנהיג במצרים. אם אח שלו מנהיג במצרים, הוא אומר, מה, אני אפגע באח שלי?
אז אם אבא שלו חי, הוא בטח לא ילך. אז הוא אמר לו, דבר ראשון, תדע, אביך לא חי. אביך לא חי, אתה יכול לקחת עליך את ההנהגה. זה הבשורה, כך כותב כאן החזקוני. ראיתי מישהו שאומר, אני לא לוקח אחריות כי הוא לא מביא מקור. הוא אומר שלכן הקדוש ברוך הוא אמר לו לפני שהוא ניגש, אמר לו שאל נעליך מעל רגליך, היות והוא מתחיל עכשיו אביילוס, אז הוא אמר לו להוריד נעליי. כך ראיתי מישהו שאומר, זה פלא גדול בגלל שזה אביילוס, זה לא אבלות, זה שמו רחויקו. קודם כל צריך להגיד לו את זה ואחרי זה להוריד נעליי. קודם כל אמר לו שאל נעליך ורק אחרי זה הוא הודיע לו. טוב, דברים בלי מקורות אני לא יודע, ראיתי מישהו שכותב, ראיתי במפורשים, ואני לא ראיתי מאיפה המפורשים, אז אני רק אומר, בלי מקור אנחנו לא יכולים להגיד כלום. הקדוש ברוך אומר לו, תשמע, תלך לגאול את ישראל. למה? כי עם ישראל נמצא במצרים, וצעקתם שמעתי מפני נוקסיו, כי ידעתי את מחובה וארד להצילו, ואומר לו, לך תגאל אותה. שואל משה רבינו בפרק ג' פסוק י' א', ויאמר משה אל האלוקים, מי אנוכי כי אלך אל פרעה וכי יוציא את בני ישראל ממצרים? יש למשה רבינו שתי שאלות. מי אנוכי? אומר רש"י, מה אני חשוב לדבר עם המלכים? אני אדבר בפני פרעה? אני לא מתאים לדבר בפני פרעה. צריך להבין למה לא מתאים לו לדבר בפני פרעה. הרי גדלת אצלו, מה אתה פחד לדבר איתו? הוא לא נעים לי, הוא לא מתאים לזה לדבר עם מלכים. בסדר, חוץ מזה, וכי הוציא את בני ישראל, ואף אם חשוב אני, מה זכו ישראל שיעשה להם נס והוציאה ממצרים? גם אם תגיד שאני מתאים, מה פתאום אתה מוציא אותם? שואל משה רבנו. שמעתם שאלה? משה רבנו מציל גויים שמרביצים לגויות שמקבלות מכות מגויים. משה רבנו מציל יהודי שמקבל מכות ממצרי. הקדוש ברוך אומר לו, עם שלם סובל, לך תוציא אותם. שואל משה, תגיד, מה פתאום אתה מוציא אותם? מה זה מה פתאום אני מוציא אותם? כי הם סובלים. משה רבנו אומר, למה אתה מוציא אותם? למה לא להוציא אותם? ואם תאמר שהשאלה של מוישה רבינו הייתה, ריבונו של עולם, אתה מוציא אותם לפני הזמן, הזמן הוא 400 שנה, למה אתה מוציא אותם קודם? אם נאמר שזאת השאלה שלו, מה אכפת לך שהקדוש ברוך הוא מוציא אותם לפני הזמן? הקדוש ברוך הוא החליט לנקות להם שליש. מה אכפת לך? הקדוש ברוך הוא אומר לגאול אותם. אז אם הוא אומר אני לא מתאים, אני מבין. אם אתה אומר למה אתה גואל אותם, אני לא מבין, מוישה רבינו שסוחב גדי על הכתפיים, כי הגדי עייף, למה מוישה רבינו לא רוצה להוציא אותם? זו שאלה שמתבקשת פה מדברי רש"י שמקורם בחז"ל. אנחנו רוצים ללכת לעוד נקודה אחת. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, תלך לעם ישראל ותגיד להם משפט אחד והם יאמינו לך. מה תגיד להם? אומרת התורה פרק ג' פסוק ט"ז, לך ואספת את זקני ישראל ואמרת עליהם, השם אלוקי אבותיכם נראה אליי, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב לאמור, פקדתי אתכם ותעשוי לכם במצרים. אם תגיד להם את המילה פקוד פקדתי, הם יאמינו. אומרת התורה, שני פסוקים מאוחר יותר, ושמעו לקוליך. מה זה ושמעו לקוליך? אומר רש"י, הם שמעו לקוליך מכיוון שתאמר להם לשון זה, מיד ישמעו לקולך. שסימן זה מסור בידם מיעקב ומיוסף, שבלשון זה הם נגלים. יעקב אמר להם ואלוקים פקוד יפקוד אתכם, ויוסף אמר להם פקוד יפקוד אלוקים אתכם. גם יעקב וגם יוסף שניהם אמרו. מה זה נפקא מינה? מי אמר? יעקב אמר, זה מספיק, למה צריך גם יעקב וגם יוסף? הם שמעו את זה גם מיעקב וגם מיוסף. תסתכלו פרק רב לזר פרק ממחת, כתוב בפרקת רב לזר שחמש האותיות הסופיות הם הסוד של הגאולה. כך כתוב. באות הראשונה חף נושה אברהם אבינו, שנאמר לך לך מארצך. באות השנייה זה האות מם, בא נושה יצחק אבינו. באות השלישית נון, נושה יעקב אבינו. באות פי יצאו עם ישראל ממצרים. ובאות צדיק תהיה הגאולה האחרונה, שנאמר צמח הצמחתי לכם, שם יש תאו צדיק, שם אנחנו נבשה. נו, כתוב בחז"ל, מגיע עם עם ישראל, הקדוש ברוך הוא נותן למוישה רבינו אותות, להכניס את היד מצורעת, לזרוק את המטה נהיה נחש, שופכים מים נהיה דם. מוישה רבינו עושה את האותות לפני הזקנים, הם רצים לסרח בת אשר, אומרים, יש גואל, ברוך השם. הגיע בן אדם, אמר שהוא גואל. שואל את סרח בת אשר, מה הוא עשה?
זרק מתן, יא נחש, שם יד, הוציא מצורת, שפך מים, נהיה דם. אמרה להם, אל תסתכלו על אותות. אמר לכם משהו? כן, אמר. מה אמר? פקוד, פקדתי. אמרה להם, זה הגואל. הנה, זה הקוד. סימן זה מסור בידם. אם זה הקוד, הכל ידוע. אני לא נכנס לשאלה שהרמב"ן דן עליה. אם הקוד ידוע, אז מה הסוד? אם היה סוד ידוע שפקוד פקדתי זה הגאולה, אז מה הסוד? כולם ידעו. הרמב"ן דן בזה בהרחבה, לכן מוישה רבנו שהיה במצרים, היה מנותק מהסוד, לא ניכנס לסוגיה הזאת. בכל אופן, זה הסוד. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו, למה צריכים פקוד פקדתי? למה פקוד יפקוד? תגיד מילה אחת, יפקוד, פקוד. למה צריכים פעמיים פקוד יפקוד? למה צריכים פעמיים לפקוד, ולמה צריך שיעקב יגיד את זה, ויוסף יגיד את זה? אם יעקב אמר זה מספיק, לא. סימן מסור בידם. גם יעקב אמר וגם יוסף. משמע שאם יעקב היה אומר לבד, לא מספיק. צריכים גם יוסף. למה צריכים את שניהם? אלה השאלות שיש לנו במקבץ הזה, ואנחנו רוצים בעזרת השם להתחיל לסגור קצוות. משה רבינו מגיע לפרו, בסוף הפרשה, ואומר לפרו, אני נבחרתי להיות גואלם של ישראל, אני מבקש אותך לשחרר את בני ישראל. ואחר באו משה ואהרון ויאמרו אל פרו, כה אמר השם אלוקי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. ויאמר פרו, מי השם אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל? לא ידעתי את השם וגם ישראל לא אשלח. לא מכיר לו את השם ואני גם לא מתכוון לשחרר. ויאמרו אלוקי העברים נקרא עלינו, אנחנו רוצים לתת לשלושה ימים, ואני מבקשים לך לשחרר את העם. ויאמר עליהם מלך מצרים, למה משה ואהרון תפריעו את רעם ממעשיו? לכו לסבלותיכם, תלכו לחיים טובים ולשלום. אתם מרפים את העם, אתם עושים רפיון בעם, בשום פנים ואופן לא. רואה משה מורה פרעה, שהגיעו לשם עכשיו שני גואלים, והגואלים האלה רוצים ליצור רפיון בעבודה, הולך פרעה ומכביד את העול על בני ישראל. ויצב פרעה ביום ההוא את הנוקסים בעם ואת שוטריו למור. לא תוסיפון לתת תבן לעם, ללבון הלבנים כתמול שישום. הם ילכו וקוששו להם תבן, ואת מתכונת הלבנים אשר הם עושים כתמול שלשום, תשימו עליהם. לא תגרעו ממנו, כי נרפים מהם. על כן הם צועקים למור נרחב ונתבחה לאלוקנו. תכבד העבודה על האנשים ויעשו בה ולישו בדברי שקר. מה הוא עושה עכשיו? הוא כבר לא מספק להם חוגרם גלם. אתם מייצרים לבנים ואתם מביאים את חומרי הגלם. אתם לכו קחו לכם תבן מאשר תמצאו, כי אין נגרע מעבודתכם דבר. אין יותר תבן, אתם תקוששו תבן. רחמון אל אצלם. לא רק צריכים עכשיו להספיק את מכסת הלבנים שלא הספיקו, אנחנו גם עכשיו תביאו את החומרי גלם. מי שלא מביא חומרי גלם, מה עושים לו? לוקחים לו את הילדים, ובמקום הזה, במקום לבנים, שמים את הילדים באמת הבניין. מי שלא מביא חומרי גלם, אין לבנים, לוקחים ילד, מכניסים ילד במקום זה. אפשר להשתמש בחצי לבנה, לא צריכים בלוק 20, מטפלים בבלוק 10, במקום זה שמים ילדים. נוירו ואויון, מאז שמשה רבינו הגיע, הכבד העבודה עוד יותר גרוע. מוישה רבינו בא לקדוש ברוך הוא, לאחר שממתינים לו דתן ואבירם בחוץ, ואומרים, ויאמרו עליהם, אומרים להם דתן ואבירם למשה רבינו, פרק ה' פסוק כ' א', ירא השם עליכם וישפוט אשר המאשתם את רכינו בעיני פרו ובעיני עבדיו, לתת חרב בידם להרגנו. מה עשיתם? עד שבאתם היה פה שקט, נתנו לנו חומרי גלם לעבודה. מאז שבאתם רק הוכבד העול. וישב משה אל השם ויאמר, השם, למה הראות על העם הזה? למה זה שלחתני? משה רבנו יש לו שאלה לקדוש ברוך הוא. למה אני נבחרתי להיות זה שהביא עליהם את ההכבדה הזאת? ומאז באתי אל פרעה לדבר בשמך, הרע לעם הזה, ועצה לא הצלת את עמך. ויאמר השם אל משה, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם, וביד חזקה יגרשם מארצו. מביא כאן רש"י, את הגמרא בסנהדרין, אמר הקדוש ברוך הוא, חבל על דעבדים ולא משתכחים. איפה אברום הובינו? אמרתי לו, כי ביצחק יקרא לך זרה, אמרתי לו, קח את הבן שלך לשחוט לעולה, לא ירר אחר מידותיי, שום דבר לא. אתה פעם אחת אמרת לך ללכת לפרעה, יש פתאום שינוי, אתה אומר, מה הולך כאן? אתה תראה, אמר לו, אתה תראה מה? אתה תראה, תצאו ממצרים, אבל לא תיכנס לארץ ישראל.
אתה לא תראה שיכנסו לארץ ישראל, יהושע להכניס אותם, רש"י כותב לא תראה במלחמת שבעת המלכים, במדרש כתוב למד א' המלכים, זה העונש של מוישה רבינו. עד כאן הפרשה, אני רוצה להביא שאלה נפלאה שמצאתי בספר בית יצחק, בשם הגאון רב הלל ברמן, נכדו של רבי חיים מוולוז'ין. הוא שואל שלוש שאלות על דברי חז"ל הקדושים הללו. שאלה ראשונה הוא שואל, מה משה רבינו נבהל? הרי הקדוש ברוך הוא אמר לו שפרעה לא ייתן ואני אכביד את ליבו ואני אתן לו מכות. מה חשבת? יושב מלך על כיסא, מגיע הנביא, אומר אני הגואל, כן, מה אתה רוצה? אני מבקש לשחרר את העם. מה חשבת? מיד פרעה יקרא, איפה שר הביטחון? הגיע מישהו בקשה לשחרר את העם, אני מבקש 48 שעות כולם החוצה. כמה זמן הלך לשחרר את גלעד שליט? 5 שנים. עם שלם עומד לצאת. מה חשבת? איך שתבוא, אגיד, יש לך בקשה? מצוין, כנת פה, אני כבר קורא ישיבת קבינט, מחר ב-10 בבוקר כולם הולכים. מה חשבת? חשבת שמיד יגיד לך כן? הרי אמר לך מראש, אני אפליא בו מכות והוא יקבל מכות, ואני אכביד את ליבו, אמרתי לך, אז מה אתה מתרגש? מוישה רבנו לא מסוגל לשאת, אומר ריבונו של עולם, מאז באתי על פרעה למשמע, הרע לעם הזה. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אתה ככה אמרת? אתה תראה שיוצאים ממצרים, אבל לא תראה שיכנסו לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא מעניש במידו כנגד מידו. שואל הגאון רבי הלל ברמן, אם אתה רואה שהוא קיבל עונש, לא קיבל להיכנס לארץ ישראל, אתה צריך להבין מה הוא עשה. הרי יש מידה כנגד מידה. בכל דבר הקדוש ברוך הוא מדקדק במידו כנגד מידו. בוא נתבונן, מה קרה? שאלה האחרונה שהוא שואל, כתוב במדרש, אמר מוישה רבינו, חטאתי לך באז, אני אכפר באז. חטאתי באז שאמרתי, מאז באתי אל פרעה לדבר בשמך הרע, למה זה? באז ישיר אני אכפר על זה. שנאמר אז ישיר משה, באז חטאתי ובאז אני אכפר. שואל הרבי הלל ברמן בספר, הוא אומר, אני לא מבין, אם מוישה רבינו הבין שהוא חטא, למה הוא צריך לחכות עד יציאת מצרים? שנה שלמה הוא חוקר, היה באמצע יום כיפר. למה הוא מחכה? רגע, ביציאת מצרים אני אכפר, למה? על המקום, אם אתה מביא שאתה לא בסדר, אז על המקום תגיד. ואז חטאתי, ואני מבקש עכשיו כפרה. אם הוא מבין שהוא לא בסדר, אז למה הוא לא עושה תשובה על המקום? הוא מגיע לאז ישיר, אומר, כמו שם חטאתי, אני מבקש סליחה. למה אתה מחכה עד אז? שאלות נפלאות ששואל הגאון רבי הלל ברמן, כפי שמובא בספר שמלקט שיחות מכל מיני רבנים, קוראים לספר הזה בית יצחק. טוב, אנחנו רוצים להתחיל לסגור קצוות, שלב אחרי שלב, אבל זה מהלך שצריך להחזיק בו קצת ראש. אז בואו רבותיי, שלא יהיה בחינה של אמיר אלה נוחרי, אז כמה דקות תחזיקו ראש, חשבון מאוד יפה, נדבח אחרי נדבח, ויש לנו כאן מרגלית נפלאה. רבותיי, שימו לב. האלשך הקדוש בספרו פותח בשאלה, והזכרנו את השאלות שלו בה על ההתחלה, למה הוא מדבר אל עם ישראל בלשון יחיד? שאלה מספר אחת הוא שואל, שאלה מספר שתיים שהוא שואל, למה בשעה שמוישה רבינו, בשעה שפרעה מדבר אל העם, הוא אומר שכל הסיבה היא פן תקרן המלחמה ונוסף גם הוא על שוננו. אם יש בעיה דמוגרפית, אז הבעיה היא כבר עכשיו. שאלה נוספת, למה יוסף כתוב באופן נפרד? כתוב באופן נפרד, והיה כמלך חדש המצרים אשר לא ידע את יוסף. משמע דילו, אבל ידע, הוא לא היה עושה כלום. ועלו בגזרת ברית בין הבתרים, כבר נגזרה הגזרה שעם ישראל יהיה במצרים. אלה שאלותיו בקיצור נמרץ של האלשך הקדוש, מרצה יעיין שם בפנים. כותב האלשך תירוץ מאוד יפה. אמר פרעה, בדקתי ומצאתי שאומה שתנצח את חברתה צריכה 4 כללים. א', שהם יהיו מאוחדים, לא ייתכן בצבא קואליציה ואופוזיציה, הם חייבים להיות מאוחדים במלחמה, שכל העם היא בעד המלחמה הזאת, זה נותן כוח לצאת לקרב. ב' צריך שהחיילים יהיו חכמים ולא טיפשים. ג' הוא אומר, צריך שיהיה להם כוח. ודבר נוסף, צריך שיהיה להם עזר שמיים. מצאתי, אומר פרעה, שכל אלה יש בעם ישראל. הנה עם. הם דבר ראשון, הם עם מאוחדים. אומר האלשך הקדוש, לכן כל מה שהוא מדבר על עם ישראל הוא מדבר ביחיד. הבה נתחכמה לו, פן ירבה ולא פן ירבו. הם מאוחדים, הם כאילו אחד. נכנסו ב-70 נפש ונשארו 70 נפש. שאלנו למה פעמיים נפש? למה פעמיים נפש? נכנסו מאוחדים ונשארו מאוחדים.
חוץ מזה, ראיתי שיש להם כוח. דבר נוסף הוא אומר, ראיתי שהם חכמים. רב מלשון חוכמה, רבתי בגויים, אומר אלשך. הם חכמים גדולים. והם גם עצום, הרים גדולים ועצומים, יש להם כוח. יש להם גם עזר שמיים באופן מיוחד. מאיפה אני יודע? אומר אלשך הקדוש, ברגע שיעקב אבינו הגיע למצרים, פסק הרב. יוסף הרי אמר שיהיה 7 שנות צובה, ואחרי זה רב. אחרי 2 ירדו למצרים. הפסיק הרב. אם הפסיק הרב, סימן שהקדוש ברוך הוא איתם. אומר פרעה, ראיתי עוד דבר. ברגע שיעקב אבינו הגיע לארמון, המשקופים בבית של, בארמון של פרעה, היו משקופים נמוכים, כותב אלשך. למה? כי כתוב בחז"ל שפרעה היה קטנצ'יק. הוא לא צריך משקופים גבוהים. אז מה הוא עשה? הוא עשה משקופים נמוכים, ושם שם הוא יושב ממול, וגם לידו הוא שם את הצלם שהוא האמין בו. כל אחד שנכנס לחדר שלו, רוצה או לא רוצה, אם הוא לא רוצה לדפוק את הראש בקיר, הוא חייב להתכופף. אומר אלשך הקדוש, ברגע שיעקב אבינו הגיע, הוא לא התכופף. המשקוף התכופף. המשקוף התרומם, והוא נכנס. תשמע, יש להם גם עזר אלוקי. כתוב במפרשים, שגם בשעה שאברהם אבינו נכנס לפני פרעה, בשעה שלקחו את שרה, גם כן התרומם המשקוף. נו, אז הוא אמר, הנה, יש להם עזר אלוקי. אומר פרעה, אני מפחד מהם. למה אני מפחד? הם מאוחדים, יש להם שכל, יש להם כוח ויש להם עזר שמיים. אם הם יתאחדו להילחם נגדנו, אנחנו גמורים. אומרים לו העם, רבלה, תירגע, תירגע. תירגע. אל תהיה בלחץ. אנחנו, אין לנו מה לפחד כל זמן שעם ישראל נמצא אצלנו. כל זמן שהם בידיים שלנו, אין לנו מה לפחד. למה? משום שאנחנו מאמינים במזל תלה. זה המזל שלנו. מזל תלה, הם עובדים לתלה, הם עובדים לכבש. זה המזל שלנו. מעולם לא יצא אדם ממצרים בלי אישור. אמרנו, מצרים מתחילה במם פתוחה ונסגר במם סתומה. מי שנכנס, קלו. מעולם לא יצא אדם ממצרים, אפילו יוסף שרצה לקבור את אבא שלו, היה צריך אישור של הפנטגון. שולח למצרים, מה? מה זאת אומרת פעמיים מצרימה? נו, למצרים כתוב, שאיפה שכתוב, היי בסוף זה כמו למד בהתחלה כתוב בחז"ל. כך כתוב בחז"ל. מה? שכינה, נו. ידעו, גם שכינה ירדה איתה. טוב, בקיצור, אומר כל זמן שאנחנו, יש לנו מזל תלה, מזל תלה יגן עלינו. מזל תלה נמצא למעלה, הוא מגן עלינו. לכן גם אף אחד לא יכול לצאת ממצרים. הם כלואים, אף אחד לא יוצא בלי אישור. אמרו לו העם, איפה תהיה בעיה? אם יבוא מישהו מבחוץ להילחם, אומה אחרת תבוא להילחם, והמזל שלהם ינצח את המזל שלנו, אז ייפתחו השערים. וכשיפתחו השערים, ייכנסו עם ישראל ויתחברו אליהם למלחמה. כל הבעיה היא פן תקרן המלחמה. אם אין מלחמה, אין מה לפחד. למה אין מה לפחד? כי מזל תלה שלנו שומר שאף אחד לא יצא מפה. אומר אלשך הקדוש, זה היה הטעות של פרעה. ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, אומר אלשך. אם הוא היה מתבונן איך יוסף עלה לגדולה, הוא היה מבין שמזל תלה לא מגן עליהם. כי מזל תלה היה מגן עליהם, איך יכול להיות שאדם עברי שהגיע למצרים בתור עבד, ישב בכלא 12 שנה, נהיה משנה למלך, והוא הבעל הבית של מצרים, ומולך במצרים 80 שנה. אם המזל של תלה שולט עד מצרים ומגן עליה, איך ייתכן שעבד ימלוך? עבד עברי ימלוך במצרים? זה נגד כל המהות של תלה. ואם אתה רואה שיוסף היה במצרים, למרות שהוא עברי והוא המלך במצרים, זה סימן שמזל של תלה לא מגן. אומרת התורה, ויקם מלך חדש על מצרים, אשר לא ידע את יוסף, אם היה יודע מה זה יוסף, איך יוסף גדל, הוא לא היה גוזר גזרות. על זה אומר הרמב"ן, החריצות שקר, והגזרה אמת. אומר הרמב"ן, השבטים רצו למנוע מיוסף להיות מלך, מה הם עשו? מכרו אותו למצרים, מכרו אותו למצרים, חשבו, הנה התפטרנו ממנו. מכרו אותו למצרים, מזה הוא נהיה מלך.
אומר פרעה, הוא ראה שמשה רבינו עלתו ללקוט על המים, אז מה הוא עשה? אני אזרוק כל הבן הילוד הרות השליחו. אז מה יצא מזה? כולם נפלו למים, משה רבינו מוציא מן המים, מי מגדל אותו? פרעה מגדל אותו על הברכיים שלו, הוא נותן לו לאכול גרבר, הוא הולך לקנות איתו נעליים, הוא יוצא איתו בשבת אחרי צהריים לטייל. נו, אז אם אתה מתבונן איפה מזל תלה שלך, אם המזל תלה מגן, אתה צריך להגן שלא יגדל כזה דבר. אם אתה רואה שזה גודל במצרים, סימן שמזל תלה לא מגן עליך. ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. אלה דברי האלשך הקדוש בקיצור נפרץ. רבותיי, אם אלה פני הדברים, בוא נראה יסוד נפלא. הגמרא במסכת נדרים, בדף למד ב' שואלת שאלה. מפני מה ירדו אבותינו למצרים? מה קרה? מה פתאום ירדנו למצרים? על מה ולמה? אומרת הגמרא ארבע תשובות. אנחנו ניקח רק תשובה אחת, וגם עליה לא נדבר בהרחבה גדולה. כי דיברנו עליה בפרשת לך לך לפני 7 שנים. רק נקודה אחת. אומרת התורה, אומרת הגמרא, למה ירדו למצרים? מפני שאברהם אבינו שאל, במה עדה כי יירשנה. מי שקורא את הגמרא הזאת, שואל את עצמו מיד שאלה, בגלל שאברהם שאל במה עדה כי יירשנה, לכן אנחנו יורדים למצרים? משמע מכאן שעל כל מילה של אברהם ירדנו למאה שנה. במה עדה כי יירשנה? 4 תיבות, 400 שנה. על כל מילה 100 שנה. מה זה? בגלל שהוא שאל, אנחנו צריכים להיות במצרים? על מה ולמה? שאלה שהמהר"ל מדבר, תסתכלו במהר"ל, בגבורות, כל המפרשים דנים. אני רוצה לומר תשובה שכותב רבי צדוק הכהן מלובלין, תשובה נפלאה של רבי צדוק. אומר רבי צדוק, זה לא היה עונש. אברהם שאל שאלה נכונה, זה הראיה בברית בין הבתרים. אברהם נמצא באמצע נבואה. הקדוש ברוך הוא אומר, יהיה לך בן, אברהם לא אומר, ריבונו של עולם, איך אני יודע שיהיה לי בן? חכה, תראה. הוא לא שואל שאלה. שהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אתן לך את ארץ ישראל לירושה, שואל אברהם, במה עדה כי יירשנה? מה שאל אברהם אבינו? אומר רבי צדוק הכהן, תשובה נפלאה. אמר אברהם, ריבונו של עולם, אין לי ספקות שמה שאתה מבטיח אתה מקיים. אבל יש לי שאלה. הכלל שלך שאתה לא מתערב בלבבות. מה נעשה בליבו של האדם, אתה לא מתערב. אחד יחידי, הקדוש ברוך הוא יתערב בלב שלו. אצל מי? פרעה מלך מצרים. חוץ מזה, הרשות ביד אדם, אומר הרמב״ם. להיות צדיק כמשה רבינו או רשע, כי ירובעם בן נבט. אני לא מתערב בלב שלך. אתה יכול, לב מלכים ביד השם, אבל הוא לא מתערב להם. הוא מנחה אותם, אבל הוא לא מתערב להם בלב. שניים הקדוש ברוך הוא יתערב בלב. פרוי, חוץ מזה פרוי להקשות את ליבו, הקדוש ברוך הוא לא יתערב בלב. שואל אברהם אבינו שאלה עצומה. ארץ ישראל אתה נותן לי לירושת עולם? למה? זה לא מתנה. אם זה מתנה, אומר רש"י, ברצונו נתנה וברצונו לקחה. אבל אם אתה מדבר על ירושה, ירושה זה עובר מאבא לבן, מבן לנכד, מנכד לנין וכך הלאה. זאת אומרת שהארץ הזאת שלנו לנצח. למה? כי זה עבור ירושה מדור לדור. שאל אברהם אבינו, ריבונו של עולם, מה יקרה אם יהיה דור שלא יהיה בו יהודי אחד שיאמין בך? כמו לפני שאני הגעתי, כולם היו כופרים. מה אם ייווצר עולם כזה שאין אחד שמאמין בך? מה יהיה? איך אתה מבטיח את הארץ הזאת לירושה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, שאלה מצוינת שאלת. אני אגלה לך סוד שלא רציתי לגלות לך. אני הולך להוריד את עם ישראל למצרים ל-400 שנה. שם הם יעברו קורס של עבדות, הם יהיו עבדי פרעה, ומעבדי פרעה להיות עבדי השם. מה זה, מה פתאום הכניס אותנו למצרים להיות עבדים? יש על זה מנויר הסמויר, בהרחבה גדולה, לא ניכנס כרגע להסביר. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אני מוריד אותם למצרים, מוציא אותם כולם מאמינים. אתה תראה איך הם יוצאים ממצרים ביום האחרון. אני אראה לך מה זה נקרא אמונה. טוב, כל מי שקורא את זה שואל את עצמו שאלה, איך אתה אומר לי שבגלל זה ירדו למצרים? תפתח גמרא במסכת שבת דף י' עמוד ב', תפתח גמרא במסכת מגילה, שאלה נפלאה. אומרת הגמרא, לעולם אל יעדיף אדם בין הבנים, שבגלל שנתן יעקב ליוסף להתגלגל לדבר וירדו למצרים. אז למה ירדו למצרים? עד עכשיו אמרת בגלל שאברהם אבינו שאל במידע כי רשנה, פה אתה אומר שזה בגלל שהוא נתן 2 סלעים מילת. התשובה היא, אומר תוספות, בלי זה שהתגלגל הדבר וירדו למצרים בגלל יוסף, לא היה בעבדום ועינו אותם. העינויים התחילו אז.
תשובות נוספות שאומרים רבותינו, גם לפני שירדו למצרים התחילה גלות. למה? כי המספר 400 מתחיל מלידת יצחק. איפה יצחק היה? בארץ לא להם. כל זמן שהארץ לא שלנו, אז זה נקרא גירות. מתי לא תמר הארץ שלו? למה לא תארץ שלו? כי לאברהם אין יורשים, אז הארץ שלו. אומר לא נכון, והכנעני והפריזי עד יושב בארץ. רק אחרי דור הרביעי השוב הנה, אחרי זה יהיה הארץ שלך. לפני זה הארץ לא שלך. אם ככה, כל זמן שעם ישראל לא קיבל את הארץ, שיהושע בן נון נכנס לארץ, וקיבל אותה, הארץ לא שלך. גרנו בארץ לא להם, זה עדיין לא שלנו, והגלות מתחילה. אז למה ירדנו למצרים? הירידה למצרים כבר היה קטע נוסף. חוץ מהגלות היה עוד עניין, של מה? בין אדום לחברוי. זאת אומרת שהגלות מחולקת לשתיים, רבותיי. החלק הראשון זה חיזוק האמונה, החלק השני בין אדם לחברו. אם ככה נוכל להבין עכשיו יסוד נפלא. פקוד גפקוד. לא מספיק פקידה אחת. פקוד אחד מדבר על אמונה, פקוד שני מדבר על בן אדם לחברו. ינקב הובינו בפרשת שבוע שעבר, בפרשת ויחי, קורא לכל הילדים שלו ושואל אותם שאלה, תגידו, האם יש למישהו משהו כנגד הקדוש ברוך הוא? האם יש לכם משהו נגד הקדוש ברוך הוא? מיד פתחו כולם ואמרו, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה אמר להם יעקב אבינו? ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה התשובה שהוא אמר. אז אם ככה כותב הרמב״ם, יעקב אבינו ציווה אותנו על ייחוד השם, זה יעקב ציווה. מה הוא ציווה? אם יש למישהו טענה על הקדוש ברוך הוא, אם יש למישהו משהו שיגיד, מיד פתחו כולם ואמרו, שמע ישראל השם אלוקינו, כולם מאמינים בקדוש ברוך הוא. טוב. יוסף הצדיק. מה אומר יוסף הצדיק בפרשת שבוע שעבר? האחים חוזרים מלקבור את יעקב אבינו, יוסף עובר דרך הבור, ומברך ברוך שעשה לי נס במקום הזה. האחים אומרים, מי יודע מה הוא הולך לעשות לנו? שולחים את בלהה, אבא ציווה לפני מותו, אנא סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך. הוא אומר יוסף, מה אני אעשה לכם משהו? אתם חשבתם עליי רע, אלוקים חשבה לטובה, אני לא יכול לעשות לכם כלום. אומרת התורה וידבר על ליבם. אומר השימה אמר להם, דברים הנשמעים על הלב, אמר להם, עד שלא באתם לפה הייתי נחשב עבד. באתם לפה קיבלתי משפחה, אני אעשה לכם רעה? דבר על ליבם, כולם נרגעו. יוסף ממשיך לפרנס אותם עד יום מותו. אנוכי אכלכל אתכם ואת אפכם. כל מה שעשיתם לי, הכל בסדר, אומר יוסף, הכל לטובה, אני אפרנס אתכם, הכל יהיה בסדר. בן אדם לחברו. אומרת התורה, ואלה שמויס, וב מוסיף על הראשונים. אנחנו מתחילים עכשיו את הגלות עם שני יסודות. יעקב אמר, פקוד יפקוד, ענייני אמונה. יוסף אמר פקוד יפקוד, ענייני בן אדם לחברוי. ואלה שמויס מוסיף על העניין הראשון, צריך להמשיך את מה שקראת בפרשת שבוע שעבר, כדי להבין מה אתה הולך לקרוא בשבוע הזה. וב מוסיף על עניין ראשון, מה התורה אומרת, אני אגיד לך מה הולך. ואלה שמויס בישראל הבאים מצרימה את יעקב, הם יורדים ממה שיעקב ציווה אותם על אמונה. יודעים אבל עם עוד דבר, ויוסף היה במצרים. יוסף במצרים הכין את התיקון לבן אדם לחברוי. זה התיקון של מוישה רבנו תיקן. אם ככה נוכל להבין עכשיו רעיון טוב, שימו לב. בא פרוי ואומר, תשמעו רבותיי, הם ירדו למצרים לשני דברים. עניין אמונה ובן אדם לחברוי. הנה עם בני ישראל, אני רואה שהם מאוחדים. אם הם מאוחדים, הם הולכים לצאת מפה. כי כל מה שהכניסו אותם לכאן זה לתיקון עניין האמונה ועניין בן אדם לחברו. אם הם עם בני ישראל, אם הם מאוחדים, הם יצאו מפה. כי כל מה שהם ירדו למצרים זה לתיקון אמונה ובן אדם לחברו. אם הם עם בני ישראל מאוחדים, הם יצאו מפה מהר. אז מה עושים? הבו נשחק מלואי. מה מתחכם? לעשות אותם פושעים בענייני בן אדם לחברו. בוא נחשוב על רעיונות, איך אנחנו נהפוך אותם למושחתים במידס. איך הופכים אותם למידס? הווה נתחכמה לו. ניקח שרי מיסים, יהודים, ונמנה אותם עליהם.
עד עכשיו היו שרי מיסים מצריים. כשיש שרי מיסים, כולם נלחמים נגד המיסים. אבל אם לוקחים שרי מיסים יהודים וממנים אותם על ישראל, אז מה הם הרוויחו? עכשיו תתחיל ביניהם מריבה פנימית. המפלגה הזאת רוצה נציג, הם רוצים נציג, זה נושאים נציג. הם יתחילו להתכתש בינם לבין עצמם, ככה יתברר מחלוקת. אומר הדרשות בדוד, זה היה הרעיון שנשחק מו. לקחת שרי מיסים. אומר האדר סקנים לבעלי תוספות, וכך מבאר רבי שלמה אל קבץ, ויראו אותנו המצרים, לא כתוב ויראו לנו. למה? ויראו אותנו, אומר אותה אדם שמביא את הביקורים. ריבונו של עולם, המצרים הפכו אותנו להיות רעים. אותנו הם הפכו להיות רעים. שואל בעל הגדה, ויראו אותנו המצרים? איפה הם עשו אותך רעים? שנאמר, וישימו עליהם שרי מיסים. הוא מסביר לך איך נהיית מושחת. באותו רגע שאתה נהיית בעל הבית על המיסים, נהיית מושחת במידות. זה היה תרגיל של פארוי בנשחק מולוי. כל מה שהם יצאו ממצרים, מתי? שיתקנו את המידות. אבל הם יהיו מידות מושחתות, הם לא יצאו. אז מה צריך לעשות? צריכים להשחית אותם. ככל שנשחית אותם יותר, הם יתקעו פה ליותר זמן. זה הרעיון של פרעה. ומשה רבינו הקדוש ברוך הוא אומר לו, ללכת לגאול את ישראל. אז מי זה הגואל? בוחר הקדוש ברוך הוא גואל, שהוא רואה את השני נמצא במצוקה, לא משנה אם זה יהודי, לא משנה אם זה גוי, לא משנה אם זה כבש, אז מה הוא עושה? לוקח את הכבש ועל הכתפיים, מטפל בגוי, מטפל ביהודי. למה? כי אם אתה הולך לגאול את ישראל במידות טובות, אז מי הוא בעל מידות טובות? מוישה רבינו. בא התורה לספר לך, מי זה מוישה רבינו? מוישה רבינו מגיע בסנה, והקדוש ברוך הוא נגלה אליו בסנה, אומר לו, לך תגאל את ישראל. אומר לו, משה, מה פתאום לגאול אותם? אתה יודע, ריבונו של עולם, למה אני פה במדיין? אתה יודע למה אני פה? כי הם מלשינים עליי. למה הגעתי לפה? הם מלשינים. אז אם אני יודע שהם תקנו את המידות שלהם, בסדר גמור, אני מוכן לגאול. מה פתאום אתה עושה להם נס? אם ירדו למצרים בגלל... למה אני פה עכשיו? למה אני לא עם אחים שלי? אני פה כי הלשינו עליי. אז איך אתה הולך לגאול אותם עם מלשינים? אומר הקדוש ברוך הוא, לך תגאל. תגיד להם פקוד פקדתי, תוקן גם העניין של בן אדם למוקוים וגם העניין של בן אדם לחברוי. זה הסימן שמסרתי, פקידה אחת בעניינים של ייחוד השם אמונה. התיקון השני מהו? אמונה ותיקון המידס, שניהם תוקנו, לך ותוציא אותם. משה רבינו מגיע לפרוי, הוא אומר לפרוי לשחרר אותם. אומר מה פתאום לשחרר? לא רק שלא משחרר, אני הולך עכשיו להכביל עליהם את העול. משה רבינו רואה מה היה הכבדה. מה היה הכבדה? אומר פרעה, אין יותר חומרי גלם. אני לא מספק יותר חומרי גלם. אתם מקוששים קש. תלכו, תאספו קש. רבותיי, מה קרה כשאספו קש? אם יש בחוץ 20 זרדים של קש. נו, יש 200 יהודים על 20 זרדים. אתם יודעים מה התוצאה? מכות. חטיפות. כל אחד שלא ישלים את המכסת לבנים, לוקחים לו מהבית את התינוק, מכניסים בקיר. אז מה עושה כל אחד? רץ כדי להציל ילד. משה רבינו רואה אנשים חוטפים, אומר, ריבונו של עולם. מאז באתי אל פרעה, אמרת לי שהם יתקנו את עצמם במידה שבן אדם לחברו. אמרת לי, תבוא לגאול, הכל בסדר, פקוד פקדתי, אני מגיע, מה אני רואה? אני רואה שהם הולכים מכות, על זרדים, אז איפה תיקון המידס? אומר לו, אומר מוישה רבינו, כך אומר הספר בית יצחק, אמר לו מוישה רבינו, ריבונו של עולם, אם כאן רבים על זרדים, שאני אבוא איתם לארץ ישראל, וכל אחד יקבל נחלה. כל אחד יקבל נחלה? נו, אחד יקבל קריית מלאכי. אומר, אני לא רוצה לגור שם. קריית מלאכי, אני לא גר. לא רוצה לגור שם, כל מיני תושבים מוזרים, אני לא גר שם. נו. אני אגיד לו, הוא רוצה רק רמת אביב, זה רוצה רק רחביה, נו. אם הם רבים על זרדים, מה יהיה כשאני אבוא לארץ ישראל? צריך לתת להם נחלה, מה יהיה אז? אומר לקדוש ברוך הוא, אתה לא תראה כבר את ארץ ישראל. אם אתה ככה אומר על הילדים שלי שהם יריבו בארץ ישראל, אתה לא תראה. תראה שהם יוצאים ממצרים, אבל את ארץ ישראל לא תראה. משה רבינו, קדוש ברוך הוא גואל את ישראל, יוצאים לים סוף. אומר הספר בית יצחק, בשם הגאון רבי הלל ברמן. מגיעים לים סוף,
השלל שיצא מים סוף היה פי כמה יותר מהשלל שהוציאו ממצרים. כך כתוב. מה שהפלת הים החוץ היה יותר ממה שהוציאו ממצרים. נו, הים פולט ברוך השם דולרים, יורו, שטרלינג, כל היום פולט ברוך השם. לכאורה מצב כזה, אתה יודעים מה היה צריך להיות ליד הים? אחד אוכל את השני. מה? דולרים? עכשיו זה עולה, עכשיו צריך לכתוב. יורו שישאר, זה גייט אין דה רדר אנד יורו. אבל הדולר עכשיו בחגיגה, תכתוב דולרים, תכתוב. אף אחד לא לוקח. לוקחים, מעמיסים, אתה רוצה, בבקשה, קח כמה שאתה רוצה. אומר משה רבנו, רגע, אני לא מבין. לפני שנה כשהגעתי, על חתיכת זרת קטן כזה, הלכו מכות כולם. עכשיו בפורט יוסף, ברינקס יוצא פה כל רגע, וכל אחד אומר, בבקשה, תיקח, תגמור, אני אבוא אחריך. איזה מין דבר זה, אומר, לא מבין. איזה עם זה, מה הולך כאן? אומר משה רבנו, עכשיו אני מבין שחטאתי. ואז באתי לדבר בשמך, חטאתי. עכשיו על הים אני רואה ריבונו של עולם, שהמידות שלהם מתוקנות. ואז חטאתי ואז אני אתקן. למה באז? כי עכשיו אני רואה שעם ישראל מתוקן במידות. הראיה שהם לא לוקחים איתם את השלל שמוציא הים. אם אלה פני הדברים, נוכל עכשיו בעזר השם להבין מה זה פקוד יפקוד. עם ישראל עומד לצאת ממצרים. ברוך אתה אדינו אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה מדברי. עם ישראל יוצא ממצרים. לפני שיוצאים ממצרים, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. כל אחד לוקח שה, וקונה שה בשבת, שבת הגדול. עם ישראל הולך, קונה שה בשבת. וקושרים אותו לקרי המיטה. כל אחד, מספיק החדרים הקטנים של 2x3.5, כל אחד קונה עוד שה. 4 ימים עכשיו שה בתוך הבית. נו, תראו לעצמכם, חדר שינה עם שה. כאשר המזרונים עשויים מקש. נו, כל אחד עם שה בתוך הבית, קושר לקרי המיטה, בן פורת יוסף. נו, שה בתוך הבית, וכולם מסתובבים עשה, נו, באים המצרים שואלים אותם, תגיד, מה זה? עוד 4 ימים, שוחטים. מה? אתם שוחטים את אלוהים שלנו? כן, 4 ימים. איך אפשר לעשות דבר כזה? כשלפני שהולכים לאכול עוד מלאים את עצמם. כשיגיעו יום לפני יציאת מצרים, כולם נמצאים בשלישי למילו. שוחטים קורבן פסח בעוד 4 ימים, שזה האלוהים של מצרים, שכשמשה רבינו שומע מפי פרעה את האפשרות, למה לצאת החוצה? תעשו פה את החגיגות שלכם. אומר לו משה, הם נזבח תועבת מצרים לעיניהם ולא השכלונו? אתה ראית פעם אחד בהודו, כשפרה תוקעת לו את הכביש, הוא נכנס אליה עם אוטו ודוקן להעמקה. האיש הזה יישאר בחיים? אתה נוגע בפרה בהודו? היא נשארת שם עד שהיא לא מחסלת חנות ירקות, היא לא עוזבת את האזור. אף אחד לא אומר כלום, וזה שאכלו לו את החנות ירקות, כולם באים לקנות אצלו. ברוך השם, כאן אכלו כל הרבי, נתקדש המקום. אנחנו ניקח את השה של מצרים ונסבח את השה, איך יכול להיות דבר כזה? אומר הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יוצא ממצרים עד שלא שוחט את אלוהי מצרים לעיניהם. בעיניים שלהם אתם תשחטו. מה זה, שמה צריך לעשות את זה בעיניים שלהם? אם אני רוצה לבחון אם אתם אנשים שמאמינים בקדוש ברוך הוא, זה לקחת את האלוהים של מצרים ולשחוט את זה מול העיניים שלהם. זה שיא של אמונה. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, איך אוכלים קורבן פסח? ואכל הוא, ביחד עם מי? ואכל הוא? הוא? ושכנו? אם אין לו מספיק אנשים שיאכלו את הכבש, צריך לקרוא לשכנים. שמעתם פעם מצווה כזאת שקוראים לשכנים? אוכלים קורבן פסח, מזמינים את השכן, בוא תאכל קורבן פסח. רבותיי, אני רוצה לשאול, אף אחד לא שומע. אם היו היום אומרים לנו לאכול קורבן פסח, צריכים להזמין שכנים. עם כמה שכנים אתם יכולים לשבת ליד הקורבן פסח? אני אוכל את ההכשר שלו, השחיטה שלו לאכול לאכול את השכנים. הוא לא... שחיטה? אני איתו ביחד, מה מי לא? השכן, כן, שעשם חתונה, נשלח לו פרחים. תראת השם. יצא שולחן ליל הסדר, הוא אוכל גברוקץ, אני יכול לאכול אותו ביחד שולחן? אני אוכל מצה רק בתוך הניילון בפנים, איך אני יכול? הוא ישב איתי, בפסח הוא ישב איתי, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם יוצאים ממצרים, וישב הוא ושכנו, הקרוב אל ביתו, למה? משום שירדתם למצרים לתיקון שני דברים, פקוד פקדתי,
הפקודה הראשונה זה אמונה. תיקחו את האלוהים של מצרים, תשחטו. מה התיקון השני? התיקון השני בין אודם לחברוי. אתם יושבים ביחד עם השכנים, דברי המשך חוכמה בפרשת בוי. לכן יושבים עם השכנים ביחד. יוצאים ממצרים, כותב הבר יוסף, בפרשת בשלח, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. מה זה בחמושים? כותב התרגום יונוס בן עוזיאל. כל אחד ממצרים יצא עם חמישה ילדים. חמישה ילדים. שואל הבר יוסף, מה זה חמישה ילדים? כל אישה ילדה שישה בקרס אחד. אז מה זה חמישה ילדים? היה מגפה באמצע. מה פתאום, איך חמישה ילדים? כך שואל הספר באר יוסף. אומר כאן, בוא נקרא את הפסוק. אומר כאן הפסוק. פרק י"ח, פרק י"ג פסוק י"ח. ויסב אלוקים את העם דרך המדבר ים סוף, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים. ואחזר השם יתאם האורך מדבר עד ים עד סוף, וכל חד עם חמשה תפילים. כל אחד יש לו חמישה ילדים. שואל הבר יוסף, פרשת בשלח, שואל רבי יוסף מסלן, מה זה כל אחד חמישה ילדים? כל אחד היה שישה בקרס אחד, כל אחד 300-400 ילדים, על מה אתה מדבר? אומר הבר יוסף, אני אגיד לך מה זה וחמושים עולו. מכל אחד מבני ישראל ארבע מתו במכת חושך. ההורים מתו, מה נשארו? ילדים נשארו. נשארו יתומים, אלפי יתומים נשארו. אם לכל בית במצרים היה 200-300 ילדים, שישה בקרס אחד, תעשו חשבון. כל שנה שישה ילדים בן פורת יוסף. 10 שנים, כמה זה? תעשו חשבון, 60 ילדים. תעשו חשבון, 20 שנה, 120, 180, 240, בן פורת יוסף. כל אחד בית ספר תקני, בן פורת יוסף. יוצאים ממצרים, כל אחד עם 300 ילדים. מתו במכת חושך. מה עושים עם הילדים שלהם? הילדים שלהם צדיקים, למה שימותו? ההורים לא רצו לצאת, הילדים בסדר. נשארו אלפי יתומים, אומרה בר יוסף מסלנד. לקח, כל אחד לקח 4 משפחות של ילדים וצירף אליו. יתומים, בואו אליי, כמה? 2,000! מה שכתוב כאן 5 תפלין, אומר הבר יוסף, זה 5 משפחות של יתומים. אתם עשיתם לנו צרות ורציתם להרע אותנו. ויראו אותנו המצרים. רציתם לעשות אותנו משחטים במידס. אז מה התיקון? כל יהודי יוצא עם מצרים עם 5,000 ילדים. שלו ושל עוד 4 משפחות. איך תצאו? לכתך אחריי במדבור, בארץ לא יזרועו. זוכרתי לא חסד נעורייך, זה החסד שהקדוש ברוך הוא זוכר לנו, שכל יהודי יצא ממצרים מלא עם מלא יתומים, בכך תיקנו את מה שרצה פרעה להרע לנו, להשחית את דרכנו. אם גואלתי אסכם אחריס כרישיס, הגאולה העתידה תהיה מעין הגאולה הזאת. נתקן את דרכנו בעזר השם, ונזכה בעזרת השם עוד השטה לראות בעזרת השם בביאת גואל צדק במהרו בימינו, אמן ואמן.